אפה. טוב, אז סורק, חברה שלי, האהובה שלנו, שמענו שיש לך מולדת, ואני ואלונה רצינו לאחל לך המון מזל טוב והמון אהבה, אז קבלי מאיתנו איזשהו סרטון ברכה קטנה, ואת המתנה. אהלן, זה אני, הקריין. וישבתי וחשבתי על מתנה יפה, מרשימה, מקורית ויקרה. אבל וואלה, ללא הצלחה. טוב, אז לצערי מתנה מקורית כבר לא תהיה, אבל היי, אנחנו לא מתייאשים, ואנחנו בדרך פה לחנות לקנות לך מתנה מרשימה, יקרה, משהו לפנים. טוב, אז סורק, הגענו פה לחנות. How are you, brother? I'm good. How are you? Hey, very good, thank you. Brother, how much for the pamot? It's Yeah. 10,000. Oh, maybe this one? This 20,000? Brother, how much this one? It's 40,000. Oh, this one? It's 1 million. It's good. Thank you, brother. טוב, אז לצערי המתנה הזו קצת גדולה עליי, וגם מרשימה היא לא כזה תהיה, אבל אל דאגה, אל דאגה, אנחנו עוד נצליח. לא ככה פילי? A few moments later. דן, אין דבר, נשאר רק ללכת לבזאר. זה רעיון נהדר! Go, brother, go! Let's go, brother, let's go! Oh. No, bro. Ready! What are you looking for this? Please. Brother, how are you? This, for this. Please. Brother, this, please. וואלה, כמעט שהתייאשתי. אבל אז זה קבי. בא לי רעיון פצצה. וואלה, חיפשתי משהו יפה ואיכותי. אז הצעתי לו את אחותי. אבל אז הוא אמר... Brother, this Kurdish, not good dish. וואלה, גזען. צבי אותי. כמעט שהתייאשתי. הלכתי ברחוב, כבר עברתי עצות. חיפשתי כיוון לכמה שקלות. וואלה, את הישועה ברחוב לא מצאתי, אז משם הלכתי. אבל אז פגשתי חבר יקר שכח לי אמר, good, but I'm very sad. I don't know what to do. Okay, I'll help you. You help me? Yes, come drink chai. No, פרינס, you the best. אז נכנסתי פנימה ושאלתי אותו, what do I do, פרינס? שר, תמיד תזכרי, אין מתנה טובה יותר מחברים. Oh, you're right. וואלה, פילי, שתדעי לך, אודי הקטן הזה צדק. אין מתנה טובה מחברים בעולם. ובנוסף, זה בחינם. השר, האהבה שלנו, מאחלים לך מזל טוב, אושר, אהבה, הצלחה. רגע, קיבלתי פה הודעה. יש פה עוד מישהו שרוצה לאחל לך הפתעה. סרדין, סערה, או סרדין. סרדין היקרה. רוס. רצינו לאחל לך המון מזל טוב. שפע. עד 100 כ-20, שתהי בת 100. שפע. תרגיש לי כמו בת 20. שפע. עד 100 כ-20. שמחים שנכנסת לנו לחיים. חד משמעית. אוהבים אותך. עד השמיים ובחזרה. מעריכים אותך. וניפגש בארץ, אינשאללה. נלך לאכול בונזו ביחד. יאללה ביי. סורקה שלי, אהובתי, מזל טוב, יום הולדת שמח. זה כבר יום הולדת השני שאנחנו לא חוגגים ביחד, בגלל שאת בחול. אז אני מחכה שתחזרי ונחגוג את כל מה שפספסנו. אני אוהבת אותך כל כך, אחותי שלי. אני באמת מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם להציע. אני מחכה לך פה בארץ, שנטרוף את העולם כבר ביחד. אני אוהבת אותך. סערולי, הבחורה הכי מושלמת והכי אותנטית והכי מיוחדת ומצחיקה, ואת פשוט הכל מהכל, שזה חוויה בפני עצמה להיות איתך. אני אוהבת אותך ואני מאחלת לך מלא מזל טוב ואת כל הטוב שיש, ואני מתגעגעת ותחזרי כבר. אוהבת אותך. חיים שלי, קודם כל המון מזל טוב. אני מאחלת לך שלווה, נחת, בריאות, פרנסה, הצלחה, אהבה, אינשאללה את זה מצאת.
בעזרת השם תוזמיני אותי להיות השפינה, כן? אני אוהבת אותך הכי בעולם, אני שמחה שהכרנו ושזכיתי ללמוד ממך ולהבין כמה בן אדם מדהים וחזק ומהמם, ואני באמת שמחה שהכרתי אותך, ובעזרת השם אנחנו נתראה ברחבות בארץ. אני שרופה לך על התחת, אני מאחלת לך שתהיי עם אנשים טובים ותמיד תהיי מאושרת ותלכי בדרך שלך ולא תשתני בשביל אף אחד, ושתעופי על החיים שלך כמו שאפת על הטיול שלך. אני אוהבת אותך הכי בעולם, מתגעגעתי עלייך. חלק שני, כי נתקע לי הטלפון. בקיצור, חיים שלי, אני מאחלת לך שתמשיכי לעשות מה שאת אוהבת ומה שעושה לך טוב, ושתמשיכי להפיץ אור לכל מקום שאת נכנסת ולחייך את החיוך הזה שאי אפשר שלא להתאהב ברגע שמסתכלים עליו. אני שרופה עלייך, אני אוהבת אותך, ובאמת המון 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 מזל טוב, ותעייני ביום הזה ושתעייני כל יום בחייך אינשאללה. תראו לי המון המון מזל טוב, אוהבת מלא, כל הכבוד לך שאת סובלת את הקורדי הזה, ונתראה בארץ, אוהבת. שערית הפרחחית, מלא מלא מזל טוב, אני אוהבת אותך ברמות, כל הדרך מניקרגואה לתאילנד ובחזרה. אני מתה עלייך ואני ממש שמחה לראות אותך עושה את הטיול שלך ונהנית מכל רגע ומתגעגעת מאוד, מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם הזה להציע לך. מזל טוב. פארקה, נשמה, לא יודע אם את זוכרת אותי, איתי מהסדנה אז, שם בהודו. וואלה, רציתי לאחל לך מזל טוב, עד 120, מקווה שאת בטוב, שאת שמחה, שאת מאושרת. ותשמעי, יש לך חבר חתיך שדאג, תראי איזה סרטון מטורף, את זוכה לקבל, וואו, היא מלא, וואו. וזהו, מועד שמח. אם את זוכרת, סליחה, אני עושה משהו קטן, עדיין יש לי את הסימניה מהספר שנתת לי בסדנה אז, עם תמונה בעייתית, אם את זוכרת, תצרי קשר אם את רוצה אותה בחזרה. שערו למתוקה, אני כל כך אוהבת, כל כך גאה, איזה דרך עברת, מלא מזל טוב, מלא מזל טוב והתאקלמות קלה בארץ, I love you, מתגעגעת מלא. סרה, אוהבים אותך, נשמה, מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, כפרה עלייך, נשיקות. סער, אחות יקרה, קודם כל מברוק, זה וואלה לא מובן מאליו שככה בן זוג שלך יצא מהארון, שתדעי שאני מחזק אותו ממש ואותכם בכללי, ווואלה יפי שתצאתי מומו. מספר 2 האגדית שלי, חיים שלי, מזל טוב עד 120, אני לגמרי המתנה שלך מהטיול ואני יודע את זה, ווואלה איזה כיף שהכרנו. את בן אדם נדיר, ולא שאת נדיר, את גם נדירה, אני מת עלייך. עכשיו באמת וואלה כיף לי שהכרנו, שנפגשנו, שעשינו חוויה מתקנת תוך כדי השבוע. וואלה פשוט יש לך אנרגיות שמקרות וכיפיות, ווואלה אני מת עלייך. וזכית בבן זוג גיי. תראו לי מזל טוב חיים שלי, אנחנו אוהבות אותך, הבאתי גם את אימו שתמסור לך מזל טוב ושהיא מתגעגעת אלייך, למרות שאת כבר בארץ וכבר פגשתי אותך, אז איזה כיף שחזרת, אל תעלמי שוב, אני חולה עלייך, את הבן אדם הכי מושלם שיש בעולם הזה, באמת, כאילו היית חסרה לי ברמות ואני לא יכולה להסביר לך כמה את חשובה לי וכמה את חלק ענק מהחיים שלי וכמה יש לך חשיבות בכל חלק בחיים שלי כחברה, ואת חברה מדהימה ואני מאחלת לך באמת הכי טוב שבעולם, ואיזה כיף שמצאת לך מישהו שעושה לך טוב ולהפך. וזהו, אימו שתגידי משהו. זרקה מתוקה, את ממש ממש חסרה פה, הקול שלך באווירה, מזל טוב, ואני מקווה שאת כבר מרגישה טוב פה בבית, אחרי כל הטיול הכיפי שעשית. אנחנו מצפים לך כאן לראות אותך, שיהיה לך בהצלחה בכל מה שתרצי, אוהבים אותך. חיים שלנו. 18-23 סערולס היקרולס, מאחל לך מלא מלא מזל טוב ביום הולדתך עד 120, מתגעגע עלייך אין סוף, באמת חסרה פה מאוד, ותמשיכי לעשות חיים עם דן, עם עוד חברים, תמשיכי
תמשיכי לטייל, ליהנות, ולהיות בחורה מדהימה כמו שאת, מצחיקה, חזקה, חכמה. זהו, געגע, מוסר דש כאן מעזה. טוב, סור, תראי איפה אני. במאמה כמובן, פה בחרתי להגיש לך את הברכת של היום הולדת. אני רוצה לאחל לך מלא מלא מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה בחיים. המשך זוגיות מדהימה עם דן, אני כל כך אוהבת אתכם ושמחה שהייתי בחיתולים שלכם כדי להכיר אתכם באמת בתור זוג. את בחורה מדהימה, חברה מדהימה, אני אומרת כל רגע תודה שהיה לי בטיול הזה כדי להיות איתך ולבלות איתך. את באמת הלב שלי והטיול הזה והטיול איתך באמת סימן לי מהי חברות אמיתית ושלא משנה איפה אני אהיה בעולם את תמיד תהיי לצידי. מאחרת לך רק להיות עם חיוך על הפנים ולהמשיך להיות עם השמחת חיים כמו שלך. תודה, אני אוהבת אותך. מזל טוב. שרה היקרה, המון מזל טוב ליום הולדת. מאחלים לך אושר, בריאות, שמחה. שפם כזה חמוד. שיהיה לך כיף ומאושר כל החיים. יאללה בלגן. רולי, מזל טוב יפה שלי. איזה כיף היה לטייל איתך, איזה כיף היה להכיר איתך, איזה תקופות מושלמות, גם בקופנגן וגם בפאי, ואז בנפאל אחותי, וואו, היה מושלם, אני אוהבת אותך מלא. את תופסת מקום ממש גדול בלב שלי, ואני ממש מחכה לפגוש אותך בארץ, ואני ממש מחכה, אחותי, לראות אותך, מה זה? הטיול שאינו נגמר, וזה כיף, וזה מרגש לראות את זה מהצד, ואני ממש מתגעגעת, ואני אוהבת אותך מלא. שרה יקרה, מה אפשר לאחל לבחורה שיש לה הכל? הבחורה הכי יפה, הבחורה הכי מתוקתקת. מאחל לך מלא אושר בעין, ואושר באלף, ואושר בהי, ואושר בוו, ובכל האותיות שתרצי. אוהב אותך המון, מתגעגע, ומזל טוב. שרי, מתוקה, חשבת ששכחנו. אז לא, אנחנו זוכרים שיש לך יום הולדת. את רואה את הלב פה למעלה? אני שולחת לך המון אהבה, ואני שולחת לך את הסנפיר שיש לי פה, שתמשיכי לחתור קדימה, ולא להפסיק לטרוף את העולם, ולעוף על החיים. ואני מחכה לכם לעשות שפטי. יאללה, כפרה עלייך. سار حبيبة الشعب، سنة حلوة يا جميلة، ألف مبروك. بتمنى لك كل الحب بالعالم لإلك حبيبتي، حبيبة الشعب وحبيبة دان. ساركي אוהב אותך, חיים שלי, יום הולדת שמח. עד 120 של חגיגה אינסופית. תודה. היי סאר! היי פרוח שלי, אוהבת אותך בטירוף, בצ'ה מגעילה שלי. מזל טוב, עד 120. אל תישארי כמו שאת, את צריכה קצת להשתנות. אוהבים אותך. שיהיה לכם הולדת שמח, מקווה. האהובה שלנו, שיהיה לך מלא מזל טוב. אוהבים אותך בטירוף, חולים עלייך, אין עלייך בעולם. שר, חיים שלי, יקוסית, אני אוהב אותך מלא ומתגעגע המון, ומאחל לך מזל טוב, שתגשימי את החלומות שלך, את הכי גדולים, ואת חיה ואת מטורפת, ואת בן אדם שאני מאוד אוהב, היה לי כבוד להכיר אותך בטיול. בקיצור, באמת עף עלייך ברמות, שיהיה לך המון מזל טוב, ובאמת התקוסית של החיים שר. שר, אהובתי הנצחית, חיים שלי היקרה. דנשו הפיל עליי משימה מאוד מבאסת לאחל לך יום הולדת. יום הולדת מזל טוב, אז לצערי אני אצטרך קצת להרים לך, למרות שאני נגד האירוע הזה. אני מאחל לך המון מזל טוב, אני אוהב אותך המון. את אחת הנקודות אור שלי בטיול, את באמת בחורה מדהימה. כמה קטנה, ככה ערכית. באמת אין בנות כמוך, ואני ממש שמח שיצא לי הזכות להכיר אותך. אוהב אותך המון מכל ליבי, ומחכה כבר לראות אותך בארץ. זה כבר קצת לא מגניב כל האירוע הזה שאת בחול 8 שנים. שר דינה יקרה, המון מזל טוב, דש מחופה, המון מתנות, בלונים, אוהבים אותך, מתגעגעים, ישר, הירח שלנו.
סהרול, המון מזל טוב. אני אוהבת אותך ומתגעגעת אלייך בכמויות לא נורמליות. אני מתגעגעת לפרטנרית הכי טובה שלי, לצחוקים המפגרים שרק אנחנו מבינות. אני מאחלת לך שבאמת רק תהיי מאושרת ושתעשי מה שעושה לך טוב. וזהו, אני אוהבת אותך המון ומקווה שיהיה לך אחלה יום הולדת ודן. חסר לך אם לא, אני אוהבת אותך. שרה מהממת, שנה טובה ומזל טוב ליום הולדת. ובכל מה שתעשי, שיהיה לך בהצלחה ותהני. אוהבת, מתגעגעת, מחכה כבר לקפה איתכם בגדרות, נשיקות. סרדין היקרה, העונה לשם סרדין. אני מאחל לך שיהיה לכם הולדת שמח ונפלא ומאושר. אני מקווה שהנחיתה בריץ הייתה כלילה. אני מאחל לך את כל הטוב בעולם, ושתמשיכי להיות את, כי את הכי גברת בכדור הארץ, ואני אוהב אותך ים ומתגעגע. אז מלא מזל טוב, אוהב. שלום שר יקרה שלי, את חוגגת יום הולדת ואת כבר לא ילדה קטנה, בוגרת, ואני רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך יותר מהכל, ובאמת אין בן אדם שאני אוהבת כמו שאני אוהבת אותך, ואני מאחלת לך תמיד לצמוח ולגדול ולהתפתח ולהיות מאושרת, לחפש את עצמך ולמצוא ופשוט לממש את עצמך כל הזמן, כל יום מחדש, שתמיד נהיה חברות ונהיה ביחד, וזהו, אוהבת אותך הכי בעולם, מזל טוב. סהרונת מתוקה שלי, הייתי בטוחה שבסרטון אני אגיד לך יאללה, שנה שנייה שאנחנו לא חוגגים לך יום הולדת בארץ, אבל הפתעת אותנו בגדול וחזרת, אז סוף סוף נחגוג לך יום הולדת פה. שיהיה לך המון מזל טוב. רציתי גם לאחל לך שתבלי בפושקר עם המשפחה של דן, אבל כנראה זה לא יקרה. אז תבלי איתנו. אני שמחה מאוד שעשית לך את החופש והמסע הזה של שנה מחוץ לבית. מקווה שנהנית, ואני מאחלת לך שתמשיכי לעוף על החיים, כי זה מגיע לך. אוהבת אותך מאוד. גם אני אוהב אותך. גם אני! שרה יקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך. אוהב מאוד, מתגעגע. תמשיכי להיות מי שאת. תמשיכי להפיץ טוב בעולם ולעשות טוב עם החיוך והאושר שלך. אוהב המון ומתגעגע. סורקי, הרגע קמתי. ידעתי תצטרכי לסלוח לי על איך שאני נראית. אבל רק רציתי לאחל לך מלא מזל טוב. ואני אוהבת אותך הכי בעולם. ומחכה לך בבית כבר שתחזרי. מתה לראות אותך ומתגעגעת המון. ותשלחי לי את הכרטיס טיסה להודו. כי אני עדיין לא מאמינה לך. לפרחחית המתוקה שלי. אז קודם כל, אני אוהבת אותך ברמות. ומאחלת לך מלא מזל טוב. ואני כל כך שמחה שהכרנו באילת, ושטיילנו ביחד, ושאנחנו חברות. אבל אם חשבת לעצמך באיזושהי דרך שאני יכולה לעשות לך ברכה כזאת, אז היית מתה. אז כל מהות החברות בינינו הרי זה 5 שירים, אז כתבתי לך אחד. אז לפרחחית היקרה, ליום הולדתך כתבתי כמה מילים יפות, ואפילו הכנתי לך סיר עופות. מרום 5 שירים נגמרו לי הרעיונות, אז כדי שלא תבואי אליי בטענות, ישבתי וחשבתי, וקראתי, וחקרתי, וכתבתי, והנה לך כמה דברים שבך אהבתי. את ישנה עם פה פתוח, ויש לך תחת יפה כמו תפוח. את חברה טובה עם לב ענק, ואסור להתקרב לך לארנק. יש לך סטייל נדיר ברמות, ואת הכי טובה בצחוקים והרמות. עם המחמאות אני יכולה להמשיך עוד שעות, אבל נראה לי הגיע הזמן לעבור לאיחולים. אני מקווה שלעולם לא ייגמרו לך הטיולים, שנמשיך להיות חברות עוד שנים רבות, ושלעולם לא יתחברו לך גבות. שתעשי תמיד מה שטוב לך על הלב, ושלעולם לא יהיה לך כואב. ולאיחול הגדול מכל, בואי לגור לידי בעיר שמלאה בחול. בבאר שבע יש בדואים, גמלים ומאוד זול, ואם תעשי זאת, אני אצא במחול. סתם. בקיצור, אז תבואי לגור לידי, ואני אוהבת אותך מלא. ואני כל כך שמחה שחזרת לארץ, כי הגיע הזמן, ואני מאחלת לנו עוד מלא שנים של חברות וכיף, ולך שתמיד תעשה מה שטוב לך ללב. לא שבת, מזל טוב, הולדת היום יום הולדת, היום יום הולדת לסער. אנחנו אוהבים אותך. ומאחלים לך המון מזל טוב. ואהבה. ושמחה. וכושר. וחברים. ודן החבר הכי טוב שלך. ולצלול. ושתטיילי. ושתהני.
ושתבואי לבקר. ושתעשי כל מה שאת עושה ורק מה שבא לך לעשות. כן. כן. מזל טוב, אוהבים אותך. ומתגעגעים אלייך. נשיקות. תבואי לבקר. נחיתה רכה עוברת טוב עם פייסל. וזהו. לביו. לסערול, מלא מזל טוב ליום הולדת. קודם כל, איזה כיף שאת כאן אחרי שנה. איזה כיף שאני חברה שלך ושזכיתי, ואת פשוט בן אדם מדהים, הכי מיוחד שאני מכירה. תמשיכי להביא את כל הטוב שלך לכל חדר שאת נכנסת אליו, עם האנרגיות הכי טובות בעולם, ואני מאחלת לך את כל הטוב שיש, אוהבת אותך. לסעולה יש יום הולדת, טה-טה-טה-טה-טה, מזל טוב, כפרה עלייך. שתמשיכי להיות את, תמיד לחייך, תמיד לצחוק. תמשיכי לכבוש את העולם כמו שעשית וכמו שעוד תעשי. בהצלחה בכל מה שתעשי ובכל מה שתרצי. אוהבת אותך מלא, כפרה עלייך, ברוכה הבאה לישראל. שושנה לשושנה. שמעתי שיש לך יום הולדת היום. תחזיק את החיים. אז הבאתי את החברים. צ'ירס, חברים. מזל את המתוקית שלנו. מתגעגעים, נשמה שלנו. הבאתי פה את יעקב, לברך ויגיד כמה מילים. אפשר לעשות איתה קטע אמרתי לך, אולי 5 דברים שאת מאחלת לעצמך? 1. כמו אמא שלי. שאני אמצא עבודה שאני אוהבת. 2. שכל החטופים יחזרו. 3. שכל החיילים יחזרו בשלום. לא, אני באמת מאחלת את זה עצמי. שאח שלי יחזור בשלום. אמן. 3. שאני אמשיך להיות בזוגיות. 4. אני מאחלת לעצמי עוד טיולות. אמן. 5. שאני אהיה מאושרת. תמיד, סערולת. טוב, אהובה שלי, אז האמת שתכננתי לעשות לך משהו מצחיק ומרגש כזה בקטנה, ככה משהו קליל, אבל שכחתי כמה חברים יש לך וכמה אנשים אוהבים אותך, ותוך כדי הסרטון הזה הבנתי עוד יותר, ככה התחדד לי כמה זכיתי וכמה אני אוהב אותך, ואיזה כיף שמצאתי אותך, שאת הכי טובה בעולם, הכי נשמה, הכי אהובה, הכי שווה, וחכמה ויפה, ואני פשוט באמת אוהב אותך, הכי שיש, ותודה עלייך, ואיזה כיף שיש לך יום הולדת ככה שאפשר להפתיע אותך. אז מקווה שלא חפרתי, כי חברים שלך זינו את המוח, סליחה על המילים, מקווה שאמא שלך לא רואה את זה, כי גם יש פה טוסיק בסרטון, ואני אוהב אותך, יפה שלי, אהובה שלי, שיהיה המון המון מזל טוב, מתגעגע. את עולה כמו שמש היושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי, והמים שבפי לטעמי. את ואני, כן, כמו ברק ורעם עד קצווי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מהעולם.